אדם עובד, כל היום הוא עובד, בערב הוא מגיע, רוצה ללכת לדף יומי. קשה, נכון? רבי אבנר, נכון? קשה. אנשים מגיעים לדף יומי, מה קורה איתה? הראש על הגמרא, הוא נרדם. הוא לא נרדם כי הוא עייף. לפעמים כי הוא עייף, אבל לא רק כי הוא עייף. כי המעבר קשה לו. המעבר מראש של שוק, של עבודה, של התווכח, והבוס, והלקוח, וזה, ושם. פתאום מגיע לדף גמרא, ופתאום הדף גמרא מלטף אותו, ואומר לו, בוא תלמד. פתאום השערים רוחניים נפתחים, והוא פתאום מרגיש, וואלה, שבת, ליל שבת הוא מרגיש על הדף גמרא, על הדף יומי, ונרדם. כן? אז זה הכי טוב, מי שעוד לא זכה מוזמן לשיעור דף יומי, ולהירדם על הדף. אין כמו להירדם. כמובן שעדיף ללמוד. אבל בכל אופן, מה זה ההירדמות הזאת? קשה לעבור מתלמוד לתלמוד. עד כדי כך הדברים היו שהתרגלו. מי שרב, הוא רב. מי שכלכלן, הוא כלכלן. מי שאני יודע מה, לא יודע מה, מקצוע כזה, הוא כזה. מי שגם בתוך תורה, מי שהוא איש הלכה, הוא איש הלכה. מי שהוא איש של קבלה, הוא איש של קבלה. מי שהוא איש של עיון, הוא איש של עיון. כאילו מקצועות כאלה, התרגלו למקצועות. בא הרב קוק ואומר, הכללה הזאת של אי יכולת הגישור בין מישורי החיים השונים, הגיע הזמן לגמור איתה, וכאן יש את הסוד הגדול של הכללה שהרב קוק כותב באורות הקודש, שזה גם הסוד של הספקלריה המהירה של משה רבנו. הסוד הגדול הוא היכולת לספור. מה זה לספור? להכיר את המציאות המעשית, הספירית, הגבולית, לכל פרטיה. שלמה המלך גם חקלאות ידע, גם בוטניקה, גם ציפורים, גם כלכלה, גם חיים, הכל. כל, להכליל את כל החיים, לספור. אבל שכשאתה סופר, אתה רואה בכל מציאות ספירית גבולית את השורש הכללי האחד. לגולגל אותם, שא את ראש במספר שמות. היכולת לראות בתוך הספיריות הגבולית הארצית את המציון מכלל יופי. מכלל יופי, ההכללה הזאת, החיבור הזה של הכל ביחד, שאתה בתוך מציאות ארצית, גבולית, ספירית, ורואה את הכל ביחד מחובר ומאיר.